אין מחילה למי שרצח את אחי כשהוא היה בן 8. זאת, הוא יושב היום במאסר עד היום, ומהיום הוא ייתן את הדין שלו בבית דין שלמעלה. זה קרה אמנם לפני 42 שנה, אבל הפרשה לא נשכחת מהלבבות. עד כדי כך סיפור חטיפתו של הילד בן ה-8 מסביון היה דרמטי. שעה צהריים, רון בן ה-8 רכוב על אופניו, יוצא מבית הספר עם החבר והכלב לקי שאותו אסף מהבית. בדיוק היה לו מסיבת סיום, אני בדיוק למדתי לבגרות, הייתי צריכה לנסוע לחברה, ואמרתי לו ביי, זה היה אחר הצהריים, והוא הלך עם הכלב והאופניים. סביון אז היא כמו כפר קטן ירוק, מאוד משפחתי, מזוהה כמקום המגורים של עשירי המדינה. איש זר ניגש אל אורון. הוא ראה אותו עם כלב, אז הוא הבין שזה ילד שאוהב כלבים. הוא אמר, אתה רוצה לראות גורים? שעות חולפות ואורון נעלם כאילו שבלעה אותו האדמה. אבא עמוס ואמא פנינה מתקשרים למשטרה, אורון שלהם בן ה-8 נעלם. המשטרה מגיעה אליהם. חולף זמן קצר והתעלומה נפטרת באופן מצמרר. הטלפון בבית משפחת ירדן מצלצל. מי ענה לטלפון? אני. מה הוא אמר? הוא אמר, גברת ירדן. אמרתי, כן. אז הוא אומר, הילד אצלי. אמרתי, מה זאת אומרת הילד אצלך? הוא אומר, אני אגיד לכם, אני צריך כסף, אני עוד אחזור אליכם. אמרתי, מי זה מדבר? והוא סגר את הטלפון. גם בעזרת האמצעים המתוחכמים ביותר, לא הצליחו לאתר את מספר הטלפון ממנו צלצל החוטף. חוטף מזהיר את פנינה שלא לפנות למשטרה, אבל המשטרה אצלה כבר בסלון. הלו, כן, שלום. תקשיב, טוב. שעה שלו בערב, בצל, נכון? 2 מיליון לירות. לזומנים. רגע. רק תקשיב רגע. אחריך. הבן שלך אכל? כן. מרגיש בסדר, הוא רוצה רק לכם הביתה. מה הוא? רוצה אותם הביתה, להתראות. הרי הוא, רגע, חכה רגע. המעלומה ניחתת על ראשם. חטיפה, כופר, סצנה שלקוחה מסרטי אימה אמריקנים אצלם בסלון. בית שלנו לא היה שלנו. פשוט אנחנו פתחנו אותו למשטרה, הרגשנו כאילו שאנחנו בסרט. לעלות למגדל במגדל צדק. הסלון של משפחת ירדן הופך לחפק משטרתי. הימים נוקפים והחוטף מצלצל עוד ועוד. החוטף צלצל מתא הטלפון הזה שבשכונת נווה נאמן. הוא שולח מכתב עם הוראות מפורטות איך ולאן להעביר את הכסף. כמו בסרטים, א', ב', ג', ככה הוא אמר. מאותיות מגזירים של עיתון? מאותיות של עיתון? כן, ממש ככה. כמו בסרטים. כמו בסרט, זה כמו בסרט היה. זה היה סרט בלהות. אפוס, תקשיב טוב. כן. קודם כל, אתה נוסע לבד. כן. יש לך, יהיה לך מספר תחנות. כן. אתה במעקב. תקשיב טוב. אתה נוסע באוטו שלך. כן, רק רגע. אתה נוסע בלי שום מכשירים עליך. כן. מכשירי האזנה, ציטוט, מכשירי קשר למיניהם. כן, כן. ולא משטרה. הילד יותר חשוב. ברור. אמן לי. אני שולח לך את הבן עם מונית, אחרי שהכסף מגיע עם שליח. אחרת לא תראה את הילד. אתה רוצה את הכסף? אתה, אני רוצה את הילד, יהיה לך את כל הכסף. אתה יכול לי... הילד יהיה לך. מה? אתה צריך את הילד. אתה יודע, הילד יותר חשוב מכסף. אני אסגור עכשיו, עוד 10 דקות אני מצלצל לך שוב. עד חצי שעה. שלום. טוב. אמרו לו, אתה תראה שם מקום שיש איקס על איזה חבית. שם היו לך הוראות הנוספות, תבוא לבד. אבא שלי נסע, שני השוטרים היו מאחורה. זה צבי גור נתן לו את ההוראות. אז הוא אומר, תתקרם, תיסע עוד איזה 300-400 מטר, תשים את השקית, בפנים היה ביפר, אבא התקדם, שני השוטרים מהיחידה למלחמה בטרור שוכבים מאחורה, הם רואים ב-SLS דמות קופצת מהצד, מהתערה שבצד הכביש, לוקחת את שקית הכסף ורצה לכיוון הבתים, ושמה הוא התחבא. ראו דמות
באה ולוקחת את הכסף. ולא רצו מיד כי הייתה החלטה, וזו החלטה של הפיקוד הייתה, שאם עוצרים איתו עם הכסף, יש חשש לחיי הילד. רצו לעקוב אחריו ולהגיע לילד עצמו. רק בדיעבד התברר שאורון כבר לא היה בחיים, ושגור חנק אותו קודם לכן באכזריות. ואת כל הסיפור הזה היה לה, הוא עושה אחרי שהילד מת. הוא מבקש את הכופר אחרי שהילד מת. את מתארת לך? זו מחשבה של פסיכופת. המשטרה בהלם. החוטף לקח את הכסף מתחת לאף שלהם והצליח להימלט. אב עמוס ירדן חוזר הביתה לסביון שבור, בלי הכסף ובלי הילד. איך את פוגשת את בעלך חוזר בלי תיק של כסף? אני לא פגשתי אותו, בגלל שהוא ברח ממני. אני הלכתי לישון. הצלחת לירדן? אני כל הזמן הייתי עם כדורים מירדן. כדורי שינה וכדורי הרגעה וכדורי שינה, ואני הסתובבתי כמו סערורית. זה לא הייתה אני. שהוא חזר? אז הוא לקח אותי לטיול, ואז הוא אמר לי, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שברגע שהוא לא יחזיר אותו, אז אנחנו כנראה מבינים שהוא גם לא יחזור. זו הייתה הפעם הראשונה בעצם שהבנו שהסיכוי הוא קלוש מאוד שהוא בחיים בכלל. בחלוף חודשים אחרי שגור מפקיד את הכסף בחשבון בנק ברחובות, הוא נעצר. הוא מודה ברצח של אורון ירדן. כשבאו ואמרו לנו, מצאו את אורון, אמרתי, thank God, עכשיו יהיה לנו קבר ואנחנו לפחות נדע מה קרה לו. כי תמיד פחדתי שאני לעולם לא יודע, אני אצטובב תמיד ואני אצטקל בפנים של כל הילדים שמסתובבים. משפחת ירדן כבר לא תחזור להיות אותה המשפחה. לפני 4 שנים פגשתי אותם לשיחה משפחתית ראשונה על האירוע. זה היה אחרי שוועדת השחרורים של השב"ס החליטה לקצר את עונשו של גור ולשחרר אותו. השופט אברהם טל ביטל את ההחלטה וגור נשאר בכלא. איך את עברת את זה? רע מאוד. רע מאוד. ניסיתי להתאבד פעמיים. נכנסתי לדיכאון עמוק. לא הלך לי. מצאו אותי. שמו אותי בבית חולים לחולי נפש. הייתי בגאה. לא הרגש טעם בחיים יותר? את רואה את כל הצלקות שלי פה, ופה, וכאן. אני לא מאחל לאף אחד את מה שאנחנו עברנו ומה שאנחנו עוברים, וכנראה נעבור עד סוף החיים שלנו האלה. לאחרונה גור ביקש שוב להשתחרר, למות מחוץ לחוטלי הכלא. הוא לא הספיק. הרצח הנוראי פרק את משפחת ירדן, מבחינתם נסגר היום מעגל. מה שהוא ביקש, להיות משוחרר, לנשום את נשמותיו האחרונות כאדם חופשי, כמו שהוא לא עשה לאורון וחנק אותו וחטף אותו, ואורון לא היה משוחרר כשהוא רצח אותו, אז אני לא חושבת שמגיעה מחילה לרוצח שפל כזה, הרס את כל המשפחה לגמרי.